אנחנו נעשה שמינייה את הספרה 8, וזו ההחלטה להתחיל מכאן, מפה. אנחנו ככה לכיוון יער כבר אחרון. בטוב, בחלק העליון שלו, אנחנו מתחילים. שוב אותה תחושה שכדאי להמשיך. רוצה לדעת הכל מהכל, מה בעצם אומר כל זה? עוד נושר עלה מהעץ על החול, ועוד צומח אחר חדש. אני רוצה לצייר זה הגיבור, מחפש אוזן חילופית. אני רוכב חזרה להביא את האוטו, לחלץ את יוב, להתראות.